היום אנחנו נדבר על טיפוח לאור שמן ואקנטי. בהגרלה האחרונה שעשיתי באתר, בהגרלה של גלוסי בוקס, ביקשתי מכם לתת לי הצעות לנושאים, נושאים שהיו מעניינים אתכם והייתם רוצות לשמוע קצת יותר ולהרחיב קצת יותר את המידע. אחת הבקשות היותר נפוצות שקיבלתי בעניין טיפוח לאור שמן, איך מתמודדים עם נושא של אקנה. אז הסרטון הזה הוא במיוחד בשבילכן. חשוב לי לציין שכל מה שאני אומרת בסרטון הזה זה כמובן אחרי טיפול קוסמטי אצל קוסמטיקאית. המוצרים שאני אציג כרגע הם מוצרים שמיועדים לטיפוח בשגרה על בסיס יומיומי. זה כמובן בנפרד מטיפולים שהם טיפולים שנעשים במכון אצל קוסמטיקאית. אני חושבת שבעור שמן אקנטי במיוחד, זה משהו שחייבים לעשות ולטפל על בסיס קבוע. כמובן שהטיפול לא נפסק שם וחייבים חייבים חייבים לטפל גם בבית. כמובן הכל תלוי במצב האור ועד כמה הוא זקוק לטיפול שהוא טיפול אינטנסיבי. בכל מקרה אני חושבת שתמיד כל מה שקשור לטיפוח בבית בהקשר לאור מהסוג הזה הוא מאוד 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 חשוב. אני רוצה גם לענות על שאלה נוספת שנשאלתי המון המון פעמים. וזה כל מה שקשור לשימוש ברוקטן. רוקטן זה נגזרת בעצם של ויטמין A, הוא הוכח כמאוד מאוד מאוד יעיל בכל מה שקשור לאקנה. מה שכן, ההשלכות שלו הן מאוד מאוד כבדות ולכן משתמשים בו כמוצא אחרון. רק ברגע שבאמת ראיתם שאי אפשר לעשות שום דבר וכל מה שניסיתם וטיפולים קוסמטיים וטיפולים בבית, שום דבר לא עזר. רק אז פונים לפתרון של ראוקטן, ראוקטן נרשם על ידי רופא, קוסמטיקאיות לא מוסמכות לתת מרשם לראוקטן, בגלל החוזק שלו, בגלל שזה חומר שהוא מאוד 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 פעיל. אני באמת מציעה לנסות הכל לפני שמגיע, שמגיעים לראוקטן, ראוקטן יש לו השלכות כבדות, אמנם הוא יעיל בטיפול באקנה, אבל הוא גם יכול לעשות נזקים כמו נזקים על הכבד ודברים מהסוג הזה, ולכן אני מציעה לשקול טוב לפני שניגשים לרוע קטן. בכל מקרה, מי שלוקחת רוע קטן, חשוב לדעת שלא משלבים חומרים פעילים נוספים, בטח לא חומרים שיש בהם גם נגזרות של ויטמין A מכל סוג שהוא, כי זה יכול ליצור התנגשות. וברגע שמשתמשים ברעוקתן באופן אוטומטי, ההגנה שלנו מפני השמש הולכת ויורדת, ולכן אנחנו יותר חשופים לכל מה שקשור לנזקי השמש. ברגע שמערבבים רעוקתן וחומרים נוספים שמכילים רטין A, כל נגזרת שהיא, יוצרים התנגשות, והמנגנון ההגנה שלנו יורד המון המון המון, ולכן זה מאוד מאוד חשוב להקפיד על זה, ולא לערבב חומרים. קיבלתם מרשם לרעוקתן על ידי רופא, תמשיכו ותתמידו בזה, אל תערבבו עוד חומרים פעילים נוספים. ואחרי שהעברנו את זה, אפשר להתחיל במוצרים. כעיקרון הבעיה הכי הכי שכיחה בכל מה שקשור לטיפול באקנה ובעור שהוא עור שמן, זה הנושא של הסבון. השימוש בסבון הוא שימוש שהוא מאוד מאוד חיוני והכרחי כחלק מהתהליך הטיפולי באקנה, אבל מה שקורה זה שאנחנו מייבשות את האור כחלק מהתהליך ולא מכניסות איזשהו לחות, ואז האור מתחיל להתייבש יתר על המידה והאור שלנו הופך מאור שומני לאור מיובש. אני לא מדברת על אור יבש, אני מדברת על אור מיובש. אור מיובש זה אור שלא היה יבש קודם. וייבשנו אותו כתוצאה משימוש בחומרים שהם לא נכונים או לא מתאימים לאור שלנו. אז זה צריך להקפיד את זה ולבחור את הסבון המתאים שמצד אחד ייתן לנו את הייבוש שאנחנו צריכות, מצד שני שישמור על רמת הלחות באור. לצורך זה אני מציעה להשתמש בשני תכשירים, גם בסבון וגם בקרם לחות שנועד בדיוק לאור מהסוג הזה. אני רוצה להראות שני מוצרים. מוצר אחד הוא המוצר הזה של, של הולילנד, הוא מוצר מסגנה, מסדרת האנוקס, הוא נקרא שוגר סופ, זה סבון שמבוסס על סוכר. הסבון הזה מבוסס על רכיבים טבעיים ופעילים של סוכר ולימון. המטרה בעצם לחטא את האור ולאזן את רמת השומניות שבו. אז זה תכשיר מספר אחד, אני ממליצה להשתמש בו לפחות פעמיים ביום, פעם אחת בבוקר והפעם השנייה בערב. אז זה לגבי הסבון. המוצר השני הוא המוצר הזה, גם מסדרת האנוקס של הולילנד, זה קרם לחות. קרם לחות שהמטרה שלו זה להחזיר את הלחות לאור, את הלחות שייבשנו על ידי הסבון. גם בלחות הזו אני מציעה להשתמש פעמיים ביום. וכמו שאמרתי קודם, במהלך הטיפולים העור שלנו מאבד המון המון לחות, ולכן זה ממש חיוני להשתמש בתחליב לחות. אני מאוד אוהבת את התחליב לחות הזה של הולילנד, הוא על בסיס מימי, הוא לא כבד, והוא ממש עושה שינוי מהותי. זה לגבי תחליב הלחות. מוצר נוסף שאני מציעה לשלב זה תרחיף הייבוש הזה, גם של הולילנד. הוא תרחיף ייבוש נקודתי, משתמשים בו נקודתי על פצעים שנוצרים כדי לאחות אותם, לצור איחוי שהוא איחוי מהיר וגם לחטא אותם. התכשיר הזה מגיע גם עם דמי מייקאפ לפנים וגם ללא. הוא מצליח לרפא באופן נקודתי את הפצעים והוא תורם לאיחוי מהיר שלהם. זה לגבי התרחיף, ויש לנו גם מסכה. המסכה הזו היא מסכה מסדרת הדאבל אקשן של הולילנד. מסכה מעולה, מעולה, מעולה. רואים שינוי מיידי, הפנים נראות נקיות יותר. המסכה הזו היא מסכה שסופחת את השומנים ועוזרת לכווץ את הנגבוביות הפעורות בעור. מסכה פשוט מצוינת, אני מציעה להשתמש בה פעמיים. או שלוש בשבוע, הכל תלוי במצב האור. אני משתמשת בה המון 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 במכון, ובעצם אלו סדרה של תכשירים שאני מאוד ממליצה ללקוחות שלי שמגיעים אליי, כטיפול שהוא טיפול ביתי, כמו שאמרתי קודם, חייבים לתחזק את אור הפנים, חייבים לתת טיפול שהוא טיפול משולב, לא מספיק הטיפולים האינטנסיביים אצל קוסמטיקאית. הם חשובים והם חשובים מאוד, אבל חשוב גם לשלב טיפולים ביתיים. אין מה לעשות, זה משהו שצריך לתחזק ולטפל בו. אני רוצה להציג מוצר נוסף שדיברתי עליו המון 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 בעבר. אני מדברת על מי הפנים של תראפאי מסדרת לין ליין. אלו מי פנים מעולים לטיפול גם בעור שומנית ואקנטי, ובכלל לכל מצב עור, הם מעולים. אני מציעה לכולם להשתמש בו ללא הבדל בסוג העור. בכל מה שקשור לטיפול בעור שומני ואקנטי, הם עושים עבודה מעולה. מהפנים האלו מבוססים על שמונים אטריים בצורה מאוד טהורה אה, ומרוכזת. יש כאן אה, לבנדר, יש כאן רוזמרין ויש כאן אה, מנטה, שעוזרים גם לחיטוי וגם לריפוי. אני מאוד מאוד ממליצה להכניס את המוצר הזה לשגרת הטיפוח היומיומית. אני משתמשת בהם על עצמי באופן אישי. אני נותנת אותם גם ל... בנות שרוצות להשיג איזשהו שיפור מיידי באור, גם לכלות שמגיעות אליי ופתאום מהלחץ יוצאים פיצעונים פה ושם, אני נותנת להם את המי פנים האלו והם עושים שינוי מהותי. מה שחשוב באמת זה לעבוד איתם המון כמה שיותר פעמים ביום יותר טוב. אפשר כמובן לעשות את זה פעמיים ביום ברגע שאנחנו ניקינו את הפנים, סבון פנים ולפני האיפור. ואפשר גם בלילה אחרי שניקינו את הפנים. אני מציעה שאם יש לכם הזדמנויות נוספות להשתמש במי הפנים האלו, תעשו את זה. אני ממליצה מאוד להשתמש בהם לכל סוג אור, גם לנשים שרוצות אפקט אנטי-אייג'ינג, גם לנשים שרוצות לשמור באופן כללי על מראה אור שהוא אור בריא. אני מאוד מאוד ממליצה להשתמש, זה באמת מוצר שהוא מוצר... מבחינתי, אתם יודעות שאני אומרת תמיד שאין פלאים בקוסמטיקה, אבל המוצר הזה הוא מוצר שעוזר המון בחיוניות שלו, הוא עוזר לאזן את האור, הוא ממש תורם לשיקום שלו מבפנים, כי הוא חודר גם למחזור הדם. מוצר מעולה, הוא מגיע היום באריזה שונה מאריזה הזו, אבל מה שיש בפנים זה כמובן אותו דבר. אז זו המלצה שלי לגבי מי פנים של תראפאי. ואלו ההמלצות שלי לגבי כל מה שקשור לטיפוח באור שמן או אקנטי. כמובן שהמוצרים האלה מתאימים גם לאור שמן שהוא לא מאוד פעיל ברמה הזו, וגם לאור שהוא כן אקנטי מאוד מאוד פעיל. חשוב, חשוב, חשוב לא להתייאש, חשוב באמת להקפיד על התכשירים האלו. אני יודעת שמדובר פה בהרבה שלבים, אבל זה תהליך שהוא תהליך מאוד חשוב ומאוד קריטי. לא, לאיחוי מהיר של אור הפנים ולאזן את רמת השומניות שבו. מאוד חשוב בכל מקרה, גם אם אתם לא משתמשות בתכשירים הספציפיים האלו של הולילנד, לבחור את התכשירים שמתאימים לכם, להתייעץ עם הקוסמטיקאית שלכם ולהבין באמת מה העור שלכם צריך. לא לקנות סתם תכשירים שנראה לכם שהם טובים, יכול להיות שהם לא מתאימים לכם. כמו שאמרתי בהתחלה, לפעמים כשאנחנו משתמשות בסבון שהוא... סבון פנים שלא מתאים לנו, אנחנו יכולות להגיע לתוצאה הפוכה ולייבש מאוד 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 את האור. אז תקפידו על הדברים האלה ושיהיה לכם בהצלחה.